שלום לכולם. נפתח בסיפור קצר על יהודי אחד שהלך ביער, והנה הוא פוגש אריה מולו. והאריה הזה מאותת שהוא רעב מאוד, נותן שאגות, והיהודי לא יודע מה לעשות. הוא אומר, מה אני אעשה? אריה עוד מעט תטרוף אותי, והוא עובד עצות, והאריה מתחיל לרוץ לקראתו. והוא פתאום עוזר תושייה, לוקח איזה ענף שנמצא לידו, מרים את הענף, מכוון על האריה, נותן איזה שתי תזוזות כאלו, והאריה רועד, ופק, נופל, מת. הוא כולו מאושר, הוא אומר, איך רק תיקח את האריה? איזה יופי. אבל פתאום מסתכל אחורה, והוא קולט בכלל, שמרחוק הצייד ירה באריה, והרג את האריה. וזה באמת אולי המשמעות של ויתחנן אל השם בעת ההיא. מהי תפילה? מה זה תפילה? אנחנו עושים הרבה דברים בחיים שלנו, ומצליחים בהרבה מאוד מהם, אבל לעתים אנחנו מתבלבלים. אנחנו חושבים שאנחנו עשינו, וההצלחה שלנו הן מהכוח שאנחנו פעלנו, והן מהתוצרים שאנחנו הבאנו. אבל הקדוש ברוך הוא באמת, הוא זה שפעל את הדברים, הוא הצייד מאחורה, שנתן לך בכלל את הכוח לעשות, וגם מוציא את הדברים לפועל בלי שיהיו לו מפריעים. ובאמת שנזכה בעזרת השם, לזכור את זה, שאנחנו פועלים במציאות, אבל התפילה היא זאת שבעצם מביאה את השפע לעולם, מביאה את השפע אלינו. ועם התפילה הזאת אנחנו מקבלים את הכוחות. אז בעזרת השם מברך את כולנו, שנזכור את הדברים, שכך דברים קורים, ובין גם, כתוצאה מכך גם נתפלל יותר בכוונה, שהקדוש ברוך הוא יעזור וישפיע עלינו מטובו, שייתן לנו ברכה במעשה ידינו. שבת שלום לכולם.